שאלת על להיות כאן ועכשיו, נכון? להיות ברגע. האדם יכול לממש את עצמיותו מפני שעצמיותו זו היא כאן ועכשיו. אילו הדבר לא היה כך, אלא ניתן להשגה בזמן מן הזמנים, ורק מתוך מאמץ כלשהו, ואם עצמיות זו הייתה דבר מה חדש שאין בנו ושעלינו להשיגו, היא לא הייתה ראויה שנחפש אחריה. מה שלא אבסולוטי, גם לא תמידי. אך מה שברצוני לומר הוא שהעצמיות היא כאן ועכשיו והיא אחת ויחידה. נפתח את זה שאפשר יהיה לראות. האדם יכול לממש את עצמיותו מפני שעצמיותו זו היא כאן ועכשיו. אילו הדבר לא היה כך, אלא ניתן להשגה בזמן מן הזמנים ורק מתוך מאמץ כלשהו. זה אומר, אם זה לא היה כך, ניתן להשגה בזמן מן הזמנים, זה אומר איזה זמנים? בעבר או בעתיד. כן, רק אנחנו מבינים שאין עתיד. וזה רק עבר. זה לא אומר שאני לא אומר, ניפגש מחר בשבע בערב. רק אני מזהה כשאני רואה את העבר. אני לא רואה, אני אומר מחר, זה אומר על סמך אתמול ויום אחר. כשאני אומר, אני טס, זה אומר, אני רואה שזה בזיכרון, אני לא... זה חוויות הקודמות. כן, אז זה אומר, אני לא רואה עתיד. אני רואה רק זיכרון של העבר, שלא קיים. סליחה שאני מקוטעת אותך, אבל לי מחשבה שקודם, בתחילת המפגש, אמרת לחנה, חנה, שאם... היא עדיין לא חובה את עצמה, אז יש לה להתיר את האשליה. אז פה אנחנו, פה משהו משתף, זה כבר, אם אדם מזהה את מישהו, זה לא לוקח רגע. רק אם הוא לא מזהה את החוויה של עצמו, אז עכשיו יש לו להתיר את האשליה, שזה בתוך הזמן. נכון. גם בגלל זה בעוד יש להם את אלת הזמן, קלי. מה? יש לה כל מיני ככה צורות עם רגל על מישהו והיא לא משנה. משתמשים בזמן, זה הדבר בשביל התודעה היא יצא. אני אקריא גם קטע, ענה מלאי סוואמי אומר, אם יצאת והתחלת לצעוד מהבית שלך ואתה כבר על הרבה זמן הולך רחוק מהבית, עכשיו אתה תצטרך בשביל ברגע שנעצרת ואתה אומר, אני רוצה עכשיו לחזור, ייקח לך זמן לחזור חזרה, נכון? מה אספת כשהלכת? התניות. כל ההתניות האלה עכשיו חבויות. כל ההתניות שהן חבויות עכשיו יתחילו לצוץ. מתי, איפה הם יצוצו? במימד של זמן. כשהם יצוצו במימד של זמן, אתה תשאל שאלות, וכך הם יתמוססו לתוך משהו שהוא לפני הזמן. ככה זה החזרה. אין מה לעשות. אז עולה לי עכשיו משהו אחר. רגע, בוא נחזור למה שקודם נאמר. אם היא מאמינה שהיא חושבת שהיא חווה משהו אחר מעצמה, שתתיר את מה שהיא חושבת שהיא. כי להגיד למישהו, אם מישהו היה מלך, והוא התעלף, והוא יצא והסתובב מחוץ לארמון, ועכשיו הוא רעב. וכל הממלכה יצא, לא מוצאים אותו. והוא הולך, ועכשיו הבגדים שלו מרופטים, יש לו חולצה, ומישהו בא, ואומר, הוא רואה אוכל, והוא אומר, אני רוצה, אפשר להחליף את האוכל, מוריד את החולצה. לוקח אוכל. הוא מתחיל להתלכלך ומרופט, וגם האנשים שהלכו לידו והכירו אותו, כבר לא מזהים אותו כמלך. עכשיו, החוויה שלו שהוא קבצן. בא איזה, אחרי כמה שנים, בא אחד השרים, הולך מקרוב, מזהה שזה המלך. הוא בא למלך, אומר, אדוני המלך, אתה מלך, מה אתה קבצן ככה, תראה איך אתה נראה. המלך מסתכל עליו, לא מזהה אותו.
זה שהוא אמר לו שהוא עכשיו מלך, לא הפך אותו להיות מלך. ואז הוא יושב עם השר, והשר מדבר ומדברים, ופתאום הוא מתחיל להיזכר את הרגעים שהיה לו שיחות עם השר הזה. הוא מתחיל להיזכר. ואז מתחיל, יכול להיות שאני באמת הייתי מלך. הוא עוד לא יודע בוודאות. ואז הוא מקבל יותר ביטחון, והוא מתחיל ללכת עם השר, ועוד כמה אנשים באים מהממלכה, ואז הוא מתחיל לטעות, אולי אני גם מזהה אותם. הוא מתחיל להיזכר גם בהם. והוא מגיע לממלכה, והוא עוד לא מזהה. המקום הזה מוזר, ופתאום יש לו הבזק שהוא מזהה שהוא את הגן. ואז הוא נזכר שבממלכה, שכן, הוא מזהה אותה. ואז הוא עדיין שוכח, והוא מסתובב בחדרים, נכנס לחדר שאומרים שזה היה שלו, ופתאום מעניין אותו כל הדברים, כי הוא רואה אותם בפעם הראשונה, והוא לא זוכר. ופתאום מוציא משהו, והוא נזכר שזה היה שלו. וככה הוא בעצם reclaim, בחזרה את ממלכתו. זה הזכירה העצמית, התעוררות לעצמך. האדם יכול לממש את עצמיותו, מפני שעצמיותו זו היא כאן ועכשיו. נכון? עד כאן? זה ברור? אין משהו שלא ברור. אוקיי. כל ברור. ואז בוא נראה. אילו הדבר לא היה כך, אלא ניתן להשגה בזמן מן הזמנים, אם זה ניתן להשגה בזמן מהזמנים, בוא... זה ממשי. כן, זה לא יכול להיות אמיתי, נכון? אם זה ניתן להשגה בזמן מן הזמנים, נכון? בוא נסתכל על הזמן, עבר, הווה, עתיד, שזה עבר. נשאר עם כל השלושה, אנחנו לא מבטלים שום דבר. זה שאנחנו מבינים שהעתיד הוא רק עבר, עדיין אנחנו יכולים להסתכל על זה, אנחנו לא מבטלים כלום, נכון? אנחנו רק רואים, ראייה פנימית. זה אומר, זה לא יכול להיות אפילו כאן. יש עוד, אצלי עוד העתיד, שהוא אוסף של עבר, זה משהו שסגרתי אותו, זהו. יותר אני לא אוכל לצבור חוויות. מה? אם אתה אומר לי שאין עתיד, כי הוא אוסף של עבר. למה שאני אגיד לך? את צריכה לראות את זה. אני מפנימה, נניח, אני מתחילה להפנים איזשהו פרדוקס אחד. בסדר. היתר על האופן. אז האוסף הזיכרונות של אהבה, הוא מגיע עד נקודה מסוימת, אמר פרויד מגיל שנה עד גיל שש, ובזה נגמר. בסדר, זו החשיבה. כן, כן, בסדר. ונגמר. כן. זהו. ויתר זה הכל משהו שאני ממחזרת אותו כל הזמן. זה. גם. זה רק רובד אחד. זה... הרובד הבסיסי. הרובד הבסיסי שאין לי עתיד, ועל מסך זה אשליה. ועד לכאן זה מה שחוויתי בעבר. לתאר את נאו, ויתר זה מחזור של מה? של העבר, אז נגמרו לי החוויות. כלומר זה אפילו לחוות שאין לך גם עבר. יכול, זה מה שאני מפחדת להגיד. מה את מפחדת? שאין עבר, שיכול להיות שאני טוב, לא יש, בעבר. טוב, את יכולה לאמץ את זה כרעיון. זה רק עוד מושג, זה לא יהיה, אוקיי. גם אם זה פסיכולוגיה, אנחנו לא פה בלהבין את זה רק אינטלקטואלית. לא, אני רוצה להבין דרך הבטן, לחוות דרך הבטן, אז אם אין עתיד, אז כלומר, עד נקודה מסוימת, יש לי אוסף של זיכרונות, ושמי כאן והלאה? אין הלאה. אין עתיד. אין הלאה. אז זה משאיר אותנו, אפשר להגיד, יש רק את מה שקורה, נכון? בעירנה. תכף נראה אם, אוקיי, אם זה כאן ועכשיו. אוקיי, אוקיי. כן? אם יש את מה שקורה,
רק מה שקורה הוא גם לקוד בזמן. תסתכלי על השעון, יש לך שניות, מחוק של שניות בשעון? כן. תסתכלי עליו. אוקיי. מה קורה לו? עברו 5 שניות. לא, תסתכלי עליו. הנה, זה כל רגע שהוא קיים. הוא כבר עבר. הוא בתנועה. כן. הוא בתנועה. אוקיי. אם הוא בתנועה הוא יחסי, לא? ביחס למשהו אחר. נכון. זאת היחסי, יחסי. מה הוא אומר? אז הוא אומר, האדם יכול לממש את עצמיותו מפני שעצמיותו זו היא כאן ועכשיו. אילו הדבר לא היה כך, אלא ניתן להשגה בזמן מן הזמנים, עבר הווה ועתיד. אוקיי. ורק מתוך מאמץ כלשהו, מאמץ זה אומר מנטלי, ואם עצמיות זו הייתה דבר מה חדש שאין בנו ושעלינו להשיגו, זה אומר איזה משהו שהוא לא קורה עכשיו, לא נחווה עכשיו, לא ממשי עכשיו, היא לא הייתה ראויה שנחפש אחריה. רק פה הוא סוגר את זה. מה שלא אבסולוטי, גם לא תמידי. בואי נחזור. מה שלא אבסולוטי, לא תמידי. הרגע הזה, הוא מוחלט או בתנועה? כן, במובן של להיות כאן. אז אתה לא כאן. רק אם נחזור בצורה הפשוטה למה שקורה במציאות, אז הוא בתנועה, נכון? אז זה לא מוחלט. העניין הוא שמה שמבלבל כאן ועכשיו, כאן זה זמן וחלל. זמן וחלל מתחילים כשמחשבה מופיעה, נכון? רק מי שאת הוא מעבר למחשבה. אוקיי. Okay. אז הוא כאן ועכשיו מעבר לזמן ולחלל. אני תופסת את זה שנייה וזה בורק. כי אין, אנשים יכולים לפעמים אומרים, אני נמצא כאן ועכשיו. אז אני שואל אותם, מי? מי נמצא כאן ועכשיו? הפוטנציאל נמצא. הוא לא אקטואלי, אבל פוטנציאל. אז מי נמצא? אפשרות למשהו. כשאין מי שנמצא, אתה נמצא כאן ועכשיו, לא בזמן ולא בחלל. זה גם מאוד קל לכוון שאדם יחווה את החוויה באופן ישיר, לא אינטלקטואלי. רק הוא צריך להיות מוכן. אתמול קראנו את זה, שמי שראוי יכול לקבל את האור של, של המורה. יש להיות מוכן לזה. זה לא מה ש... זה משהו אחר. הוא אומר, זכור כל הזמן את אני הווה. אז למי שהוא רק מנטלי, מה הוא מבין מזה? אני אזכור את זה מנטלית, נכון? ואז הוא ממשיך להעביר את זה. כוונתי חזור אליו שוב ושוב. שום מחשבה מסוימת לא יכולה להיות מצבה הטבעי
של הדממה. לא הרעיון הדממה, כי אם הדממה עצמה. כשהדעת מצויה במצבה הטבעי, אחרי כל חוויה היא חוזרת מעצמה אל הדממה, או שכל חוויה מתרחשת על רקע הדממה. שהדממה היא הסובסטנציה בעצם. כן. אוקיי. הנה. האם אינך מבין שעצם החיפוש אחר האושר גורם לך להרגיש אומלל? נעשה את הכיוון ההפוך. תהיה אדיש לכאב ולהנאה, אל תבקש ואל תסרב. הענק את מלוא תשומת לבך לרמה שבה אני הווה מצוי לנצח. עד מהרה תיווכח שהשלווה והשמחה מצויות בטבעך מעצמן, ורק החיפוש אחריהן בערוצים מסוימים הוא שמפריע. חדל להפריע. זה הכל. אין צורך לחפש, כי לא צריך לחפש את מה שכבר ישנו. אתה עצמך הממשות העליונה. כצעד ראשון, תן בי אמון. תן אמון במורה, זה יסייע בידך לצעוד את הצעד הראשון. אחר כך האמון שלך כבר יצדיק את עצמו מתוך ניסיונך. בכל אורח חיים האמון הוא דבר חיוני, בלעדיו ניתן לבצע אך מעט. כל יוזמה היא אקט של אמון. אפילו את לחם יומך אתה אוכל מתוך אמון. אם תזכור את דבריי, תשיג הכל. אומר זאת שוב, אתה הממשות החדורה בכל, המתעלה מעל הכל, נהג בהתאם. חשוב על המכלול, הרגש אותו ופעל בהרמוניה איתו, והחוויה המעשית של דבריי תופיע במהירות הבזק. לא צריך שום מאמץ. זה שב קצת, קשקשנו די הרבה.